מוסייקר, מה הוא יש, ערשכם. אנחנו פה משנת 52. זה המטבח הקטן, יש לי עוד מטבח למעלה. בואו נעשה חומוס, פול, סבך, פלאפל, חומוסייה, רק חומוסייה. מחמש בבוקר עד שעה 3 בצהריים. כל יום חוץ מיום כיפור. חומוס זה אם יכולנו רק בבוקר. רק בבוקר. חומוסייה, אתה יודע, רק בבוקר. אנחנו גאים בזה, אנחנו החומוס הכי טוב בירושלים, בארץ כולה.